שלום לכם. כך נראית הצלחה בינלאומית של אומן ישראלי. עדי נס, צלם, מציג בקרוב פרויקט חדש שלו, סדרת צילומים ששמה הכפר. הוא יעשה את זה בתערוכה שתעלה במקביל בתל אביב, בפריז ובניו יורק. במקביל תיפתח בקנדה תערוכה נוספת של עבודות ישנות יותר, ביניהן העבודה שפרסמה אותו בעולם, החיילים שישובים בתנוחת הסעודה האחרונה של מיכלאנג'לו. עותק של העבודה הזו מוצג במרכז האוסף הישראלי של מוזיאון ישראל, ועותק נוסף נמכר לפני כמה שנים במחיר C של כרבע מיליון דולר. חוצה ישראל עם עדי נס ועם פרויקט הכפר. שלום עדי. חמש שנים על הפרויקט הזה עבדת. כן, בדרך כלל הפרויקטים שלי הם פרי של תקופה מאוד ארוכה. סיפורי התנ״ך, הפרויקט שהוצג קודם בביתן אלן רובינשטיין של מוזיאון תל אביב, כלל בסך הכל 14 תמונות ולקח 4 שנים לסיים אותו. אני חושב שבמהלך חצי השעה הקרובה נבין למה ואיך זה קורה שזה מתארך כל כך. כמה תמונות יש בפרויקט הזה שלקחו לך 5 שנים? תלוי איך סופרים, אבל בסביבות 13. 13 תמונות, 5 שנים, הפולניות עושה את החישוב כמה על פטור. זה חודשים ארוכים בממוצע על כל צילום, על כל פריים. כן, חודשים ארוכים. בדרך כלל בסגנון העבודה שלי הוא מתחיל מאיזו החלטה של נושא מסגרת שבתוכו אני עובד, ויש תחקיר מקדים. אז עד שמתחילים לצלם בעצם כמעט לוקח שנה כדי להבין את הנושא שאליו אני נכנס, את האלמנטים המרכזיים בסדרה שעומדת לצלם כמו בקולנוע. יפה, בוא תעזור לי. קח אותי לסיור כללי בכפר, אחר כך נעצור בכמה תחנות בדרך. זה כפר, זה מקום שאתה הזית והקמת בעצם, בדמיון שלך ואחר כך בצילומים. מהו הכפר הזה? הכפר הוא בעצם כפר בדוי, הוא לא קיים. הוא נראה כמו הרבה מאוד כפרים שיש בישראל, מושבים או קיבוצים. זה לא ברור אם זה קיבוץ, מושב, כפר, זה לא ברור. בכוונה אני מתאר לעצמי. אבל זה די ברור מהלוק של האנשים, שזה מעוגן באיזושהי תקופה של ארץ ישראל היפה, ארץ ישראל העובדת. הכפר הוא בעצם מטאפורה למדינת ישראל, הוא מקום קטן שקם אחרי טרגדיה, והנופים בו הם ירוקים, והשדות נרחבים, והעצים פוריים. אבל יש משהו מתחת לפני השטח שהוא טעון. יש שם איזה מתח או איזשהו סוד שעובר בין אנשי הכפר. אוקיי, אתה אומר, הכפר הוא מטאפורה לישראל, הוא מקום שקם אחרי טרגדיה. הטרגדיה נוכחת בצילומים של הכפר? הטרגדיה נוכחת בוודאי, נוכחת גם בחיים שלנו ביום-יום, במדינה שלנו. לא, אני מדבר בצילומים, אנחנו רואים את הטרגדיה מתרחשת? לא. לא רואים את, רואים את הרמזים שלה, אבל לא רואים את לא רואים את הדם ואת האקשן. אני מצלם תמיד או את הרגע שלפני או את הרגע של אחרי. אוקיי. איזה מקום יש לטרגדיה היוונית בעבודה שלך עם הכפר הזה? הכפר הזה הוא בעצם עיבוד עכשווי לטרגדיה קלאסית, וכשם שיש בטרגדיה היוונית אלמנטים מסוימים שחוזרים, גם בכפר הזה יש את הטייש, שהוא אותו טייש מהטרגדיות ששרו לכבודו את השירים שהעלו אותו לקורבן, יש את העיוור, שהוא בעצם רואה את כל מה שאחרים לא רוצים לראות, יש את המקלה, שהיא מקלת הכפר, אבל היא גם המקלה היוונית, את הגיבור הטרגי, וכמובן החיים של הגיבורים הם גם שואבים מהיסודות של הטרגדיה. אלה גיבורים שהם לא פשוטי עם, אלה הם גיבורים שהם עוברים איזשהו חטא של יוהרה, איזשהו מעשה מביש, שמביא אותם לאיזו עמדה של קטרזיס. שוב, זה מעניין, כי זה באמת, אמנם דברים כאלה נעשים מדי פעם בעולם ונעשו, אבל אתה לקחת את זה למקום שהוא שלך, אתה בעצם בונה תסריט, אתה בעצם בונה תפורה, אתה בעצם בונה סיפור, ומתוכו אתה נותן, אתה עוצר בתחנות ומצלם סטילס, אתה בעצם במאי קולנוע שמצלם סטילס, זה הגדרה נכונה? זה הגדרה נכונה למעט עניין התסריט, כי מה שאני עושה בעצם באומנות שלי, אני נותן את היסודות על מנת שכל אחד מהצופים יוכל לבנות לעצמו, להרכיב לעצמו את התסריט שלו. Okay. וגם בכל כניסה נוספת לתערוכה, בהתבוננות מחודשת בתמונות, אתה יכול לבנות סיפור חדש מאותם אלמנטים שמופיעים שם. בוא נעצור עכשיו על תמונות בודדות.
אני חושב שנתחיל בצילום של, בצילום שהוא היה הצילום הראשון בעבודה שלך, נכון? וזה היה הצילום של הנער עם הסוס. כן. הצילום הזה בעצם נראה ברגע הראשון כאילו לקוח מתוך סדרת הנערים שהצגתי לפני כמה שנים במוזיאון תל אביב, במסגרת פרס גוטסדינר, ששם הרעיון, נושא המסגרת של הסדרה בזמנו, היה עיבוד של סיפורי מיתולוגיה יוונית בנופי ילדותי, קריית גת, ערי הפיתוח. ובתמונה הזו של הנער ומסוס הוא נראה כאילו לקוח מתוך סדרת הנערים, והוא האוטסיידר שמביט על חיי הכפר. הוא בעצם מייצג במידה מסוימת אותי. זה כאילו נער שהגיע מהפרויקט הקודם של ילדותך ובא לבקר בכפר. או שהוא נער שהוא אחד מרבדי האישיות שלי, אותו נער שמביט על בני הכפר, אותו נער מקריית גת שהייתה בירת חבל אחי, שמביט על המושבניקים והקיבוצניקים שסבבו את עולמי, ומסתכל על האנשים שהוא רוצה להיות כמוהם, הוא לובש את אותם בגדים, אך הנעליים מעט גדולות עליו, והם כולם רוצים להיות כמוהו, הוא הפנטזיה שלהם. הם רוצים כמוהו לרכב על סוס בלי עוקף, להתחבר ל... נופים הים תיכוניים או המקומיים של מה שהוא מייצג עבורם. אתה מזכיר ככה את הגדילה שלך, את הצמיחה שלך בקריית גת, ואת הקיבוצים הסובבים. אתה ממוצא מזרחי, אתה הומוסקסואל. אתה מרגיש אאוטסיידר? עם כל ההצלחה ועם כל המקובלות הישראלית והבינלאומית, אתה מרגיש, יש בך מקום שהוא אאוטסיידר ידיים? אני חושב שמי שגדל אאוטסיידר לעולם תמיד ירגיש אאוטסיידר בכל סיטואציה. זה גם הכוח של הצלם. הצלם הוא תמיד אאוטסיידר לסיטואציה. המצלמה היא דבר מרתק בדבר הזה. המצלמה היא הכלי שמגן על האאוטסיידר. ממעורבות יתר. בוודאי. אבל מבחינה ביוגרפית, מבחינה אישית, אתה עדיין מסתובב בעולם, נוסע לניו יורק, נוסע לפריז, פותח כאן תערוכה עם תחושה של אאוטסיידר? זאת אומרת, תנסה להסביר לי איפה אתה מרגיש את זה ביומיום שלך, בפנימיות שלך. אני חושב שהעמדה של האוטסיידר היא עמדה שנותנת לך יכולת להתבונן על סיטואציות מסוימות וללמוד מהם. זה כאילו איזה מין שיעור תמידי זורם מול עיניך שלעולם אינו נעצר. זה עמדה בחיים שאתה לוקח בשלב מאוד מאוד מוקדם ואתה אף פעם לא יכול להשתחרר ממנה. כי אני חושב שהמקום היחיד שבו אני לא אוטסיידר זה בתוך המשפחה שאני בניתי לי. זאת אומרת, ברגע שאני עם הילדות והילדים שלי, או עם בן הזוג שלי, אני לעולם לא אהיה אוטסיידר, כי זה דבר חדש שהתגבש מתוך מישהו אני. אבל כל יתר הדברים שהם סובבים את המשפחה, כולל במשפחה הפרטית שלי, שבה אני הייתי ילד, אני תמיד אהיה אוטסיידר. מעניין. נזכיר, נחזור לזה בהמשך, שיחד עם בן זוגך, אתם לא רואים את זה עליך, אבל אתם הורים, אתם אבות לארבעה ילדים. זה הפעם באתי לרעיון טלוויזיה עם איזה קטם פה על הכתף, ושם ראו שתמיד הילד מונח על הכתף בזמן שאני עושה דברים אחרים. תמונה נוספת שאני רוצה ללכת אליה, והיא התמונה של העטלפים. אני לא אשאל שאלה, תהיה המדריך שלי, זה פריבילגיה, אתה לטייל עם האומן בין העבודות. דבר איתי על התמונה, מה שבא לך. בכפר הזה שאני בניתי בעצם יש איזשהו מתח, שהוא המתח התמידי בתוך האומנות, המתח הדרמטי במפגש של הניגודים, בין העולם של היום למשל לעולם של האופל, בין העולם הרציונלי, הבהיר, הצלול, עולם הערכים, המוסרי, לבין העולם של העולם הדיוניסי, של התשוקות והיצרים. ובתמונה הזו פתאום, תמיד הרגשות או התשוקות של הנערים האלה בכפר משתחררים, מתחת לגגות הרעפים או במרתפים, שמה קורה דבר מסוים. והם נוגעים בדבר הפרטי, האינטימי, וחושפים אותו מול משהו אחר. הם עושים שם איזשהו משחק תראה לך ותראה לי. יש שם איזו אינטימיות או רומנטיות אפילו שתמונה במקום הזה. תמונה אגב מצולמת ב... במושבי העמק, הרפתות בזמנו קמו מבטון ותמיד קורו, הגגות שלהם היו גגות רעפים, והרעפים באותה תקופה שקמו אותם רפתות בתחילת היישוב היו רעפים ממרסי שהביאו עם לוגו של לב. ואת הלב הזה שהוא הלוגו של הרעפים טענתי לתוך המציאות הזו כדי שיעטה על הסיטואציה הזאת איזשהו נופח רומנטי, אבל גם היא דרמטית, כי הם נוגעים בעטלפים, והעטלפים באומנות, כולנו מכירים את הקפריזות של גויה, אלה הם החרדות, אלה הם הפחדים, ושמה רק מתחת לגגות הרעפים הם מסוגלים לגעת בדבר הזה. וקיים כאן גם מתח של משיכה מינית הומוסקסואלית, נכון? אולי. מן הסתם. התחנה הבאה שלנו בכפר שלך תאפשר לנו הצצה אל תהליך העבודה.
ואולי להבין למה כל צילום באמת עורך חודשים להפיק אותו. חיפשת אנשים שיהיו במקהלה היוונית של הכפר, נכון? במקהלה של הכפר. במקהלת הכפר, כן. רציתי לבנות, רציתי בעצם ליצור מקהלה משל עצמי לפרויקט הזה, כדי שהזמרים בה ייראו בדיוק כמו שאני רוצה שהם ייראו. למה לא לקחת כמה אנשים מחבורת זמר, למשל? זה בדיוק מה שעשינו, רק בצורה יותר מורכבת. מה שעשיתי זה, יצרתי קשר עם מנצחי מקהלות ש... עובדים בכל רחבי הארץ, והגעתי לחזרות של כל המקהלות האלה, צילמתי את הפרצופים של החובבים ששרים, ואז מהם הרכבנו מקהלה, את המקהלה שלי, מהפרצופים, מאיך שנראים האנשים. יותר היה חשוב לי איך הם נראים מאשר איך הם שרים. וכשלא מצאתי מספיק אנשים, הגעתי לכנס המקהלות באשקלון, ושם צילמתי מעבר לבמה את כל הפרצופים, ואחר כך במחשב בחרתי פרצוף פרצוף, וכשלא מצאתי מספיק זמרים שמתאימו למקהלה שלי, ליהקתי עוד פרצוף או שניים, חיפשתי מישהו עם שפם למשל, מזירות אחרות. בין היתר אחד ה... זמרים שמופיעים שם הוא הצייר דווקא, ידיד רובין, שנפטר בין מועד הצילום לרגע שבו הוא... זה תעודה האחרון שלו בעצם, כן. אוקיי, אז אתה מצלצל לאנשים ואומר, תשמע, ראיתי אותך במקהלות, מתאים לי שתבוא לפרויקט שלי לצלם? כן, לכל... והם כולם מסכימים? בדרך כלל להפתעתי, הרבה מאוד אנשים מסכימים להשתתף בצילומים. וכשאתה מחפש פרצוף, אתה עושה קאסטינג בעצם, כמו בכל נוער. כשאתה מחפש, מה אתה מחפש? שילוב של גילים, שילוב של צבעים? מה אתה מחפש, נניח, במקהלה הזאת? כל תמונה מבקשת את החומר האנושי שלה. אז אם יש תמונה דרמטית, כמו התמונה של הבחורים עם הטייש ומישהו עומד מולם, אז אני אחפש שחקן דרמטי, ואני דווקא אבחר שחקן מקצועי כמו אשר צרפתי. בסצנת המקהלה, בגלל שהם חלק מקבוצה, פחות היה משנה איך הם שרים ומה הכריזמה של כל אחד ואחד מהם, אלא בעיקר איך הם נראים. האחד עם שפם, האחד נראה כמו דמות ממקהלה היוונית, האחר נראה ארץ ישראל הישנה, גבעתרון. זאת אומרת, כל אחד יש לו את האופי, את האופי שלו. ואז אתה עושה גם חזרות על הצילומים, מכיוון שהפרויקט הוא גדול, אתה עושה חזרות לפני יום הצילום בכלל, נכון? עם חברים שלך. יש הרבה שלבי הכנה, יש את חיפושי הלוקיישן, ויש את הליהוק, יש את ההלבשה, האנשים האלה לא לחינם כל הסקאלה הצבעונית של הפרויקט הזה היא מאוד מגובשת. היא בנויה מאפורים ומירוקים ומכחולים, אין כמעט אדומים, יש נגיעות מאוד קטנות של צבע, זה הכל באופן מאוד מכוון, וכל השלבים האלה לוקחים זמן. ושבועיים לפני יום הצילום יש כבר צילומי הכנה. אם עשיתי פיקניק ביער, הזמנתי מכרים שלי כדי להשתתף בהדמיה של המקהלה שעומדת לשיר, ושם פתאום הבנתי שאני חייב מנצח מקהלה, כי אני לא יכול גם לצלם וגם לנצח עליהם, כדי שהם כולם יהיו עם הפה פתוח על אותה עברה. ולכן הבאתי בעצם אל הצילומים מנצחת מקהלות שלא הצטלמה, היא רק הייתה מצד המצלמה מעבר ל... לפריים המצולם, מעבר לגבולות הפריים, ועבדה איתם שוב ושוב על אותה עברה. וגם היה חשוב לך מה הם ישירו. כן, זה היה חשוב יותר כדי שהבאות על הפנים שלהם יתאימו לרוח הכללית, כי האנשים בכפר הזה הם יפים, והנופים ירוקים, והעצים עמוסי פרי, אבל יש שיר עצוב שנשמע ברקע, כמו איזה סאונדטרק שרוכש במציאות התת-קרקעית של האנשים שחיים שם, וגם פה בארץ שלנו. כבודו קצת פריק. אפשר להגיד, כבודו קצת פריק, אבל זה... קונטרול, בואו נשים כן, את זה במסגרת הנכונה. אחת התמונות החזקות, באופן טבעי אני חושב, בפרויקט הזה, היא תמונת הבשורה. זו תמונה שהיא הולכת איתי שנים, אני חושב, עם כל אחד מאיתנו, כשקורא את זה בעיתון ובספרים, ואישה בורחת מבשורה של גרוסמן, ומאוד הפתיע אותי כשהתחלתי את התחקיר לפני הצילומים, שבעצם לא היה פריים מצולם של הדבר הזה מעולם, כי זה רגע שקורה לפני שהמצלמה נוכחת. אבל זה גם רגע כל כך טעון, כל כך טעון שאני טענתי אותו עם עוד דבר, עם דבר מיתי, עם דבר מההיסטוריה של האומות, עם הרגע של הבשורה הקלאסית, עם הרגע שבו המלאך מודיע למריה שהיא נושאת את הילד, שהוא יהיה ישו, שזה גם הרגע שבו מודיעים לאמא, שהבן נפל. שזאת הטענה, במקרה הזה, הטענה של ההיסטוריה האומנותית, כי תמונת הבשורה היא אחת מהקונבנציות של האומנות המערבית. אבל היא בשורה של ברחמך נולד המושיע. ההטענה... זה נכון, אבל ברגע שהוא כבר נוצר, זה כבר הרגע שבו הוא יתקלה. זה כמו התפוח שמגיע לסיב השבותו, ואז הוא נופל ונרכב וממנו... עולה הזר הזה. מבחינתך, כשאתה מרמז, או מרמז לבשורה, אתה גם מרמז לצליבה. בוודאי. אני חושב שהצליבה
לא לחינם מופיעה באופן כל כך מהותי בהיסטוריה של האומנות ובהיסטוריה של כל העולם המערבי. אלה לא שחקנים האנשים האלה, נכון? אלה אנשים שבתמונה הזאת הספציפית. בתמונה הזאת הספציפית, זה הכל ליהוק פייסבוק. זה אנשים שהגעתי להם דרך, ראיתי את הפנים שלהם בפייסבוק. מה, בפרופילים שלהם? כן, בפרופילים שלהם. אתה משוטט בפייסבוק לחפש פרופילים ש... אני והאסיסטנטים שלי מושטטים ללא הרף בפייסבוק ומחפשים פנים שיתאימו ל... ואז מתקשרים, שלום, אנחנו מדברים מהסטודיו של עדי נס. ואז שולחים אימייל בפייסבוק. מה אתה אומר? או דרך מסד בפייסבוק. ואיך נניח, מבחינת ההדרכה, דיברנו על המקבילות בין עבודתך לעבודתו של הבימאי. כאן, אתה... כשאתה עובד עם אנשים... בתמונה הזאת, ספציפית, של הבשורה. אני, באופן אישי, אני תמיד אוהב לעבוד עם שחקנים שהם לא מקצועיים, כי אני יכול להוציא מהם משהו הרבה יותר אותנטי. ובדרך כלל יש תחקיר מוקדם עם הדמויות, ואני יודע דבר או שניים על החיים שלהם, וכשאני על הסט, אני עובד עם סיפורים שהם סיפרו לי כבר, או עם סיפורים שהאסיסטנט שהסיע אותם לסט ליום הצילומים, דובב אותם ו... נותן לי רגע אחד לפני, אני עושה להם בעצם מניפולציה לסט. לאישה הזו נתתי שני תדרוכים. האחד אמרתי לה שבכל פעם שהיא לכאורה יצאה מפתח הבית, וזה בית שלא קיים, זה בית שהוא תפורה, אבל אמרתי לה שבכל פעם שאת יוצאת מפתח הבית שלך, מהיום שהבן שלך התגייס לכאורה, את רואה את האנשים האלה שבאים להודיע לך על הנפילה שלו. הם לא אנשים בשר ודם. את מסתכלת מעבר אליהם. הם כל הזמן שמה, והם נוכחים למרות שהם באופן פיזי לכאורה לא מולך. ולכן הם הבת תביטי מעבר אליהם, וגם תתני בשפת הגוף שלך סיטואציה של, של בלוק. את אטומה לרגע הזה שבו הם רוצים להודיע לך את הבשורה המרה הזאת, כי את תשברי אחר כך, לא מולם. את אשת העמק, אנשי העמק הם קשים ונוקשים. היא לא נשברת ברגע הזה. כן, כן. עכשיו, אז מצד אחד אתה רוצה לקחת את השחקנים הלא מקצועיים האלה, אנשי הפייסבוק שלך, לאיזשהו רגש אותנטי, שיעבור, שישבור את הזכוכית של העדשה. זה קרה שם, כי אחד מהבחורים שהצטלם שם, הבחור עם הדמעה בעין, זה לא דמעה שהיא איפור, אלא זה דמעה אותנטית שלו, כי הוא נכנס עם עצמו על הסט לרגע הזה הספציפי שבו הוא הודיע לחייל, למשפחה של חייל שנעלם. אז מצד אחד אתה מחפש את הרגע, אתה בונה את הכל חודשים ארוכים כדי להגיע לרגע, ומצד שני ברגע יש משהו שאתה שומר מרחק ממנו, זה מאוד מוקפד. זה מאוד אסתטי, אסור שצל ייפול במקום לא נכון. המתח הזה שבין לחפש את הרגע, לבנות חודשים ארוכים כדי להגיע לרגע המושלם, אבל לאבד או לוותר מראש על הספונטניות. דבר איתי על זה קצת. זה חלק מתהליך העבודה שלי שמאפשר את התמצית הכל כך גדולה של רגע בתוך דימוי, של רגע אחד בתוך דימוי, לכלוא את הרגע בתוך דימוי, ויחד עם זה לאפשר לדימוי להכיל תנועה וסיפורים שלמים. זה תמיד בתהליך עבודה שלי, זה כל הזמן תהליך עבודה שהוא מתחיל מהרחבה, מתחקיר מאוד מקיף שמצטמצם לאיזה מסגרת עבודה, שמתרחבת לאיזה סטורי בורד, שמצטמצם לתמונות ספציפיות, שמתרחב להפקה של כל תמונה ותמונה, שמצטמצם ליום צילום אחד, שמתרחב לעבודה עם הרבה מאוד מרכיבים על הסט, שמצטמצם ליום צילום אחד. וכל התהליך הארוך הזה, הסירה שאני קוטע אותך. וכל התהליך הארוך הזה הוא בעצם מסננות שהדברים כל הזמן עוברים דרכם, וזה בדיוק כמו שאתה לוקח תמונה, תרופה הומאופתית. אתה לוקח רעלן שיש לו יכולת להרוג ואתה מדלל אותו בהרבה מאוד מים, ופתאום ה-DNA של אותו רעלן נשאר בנוזל הזה והוא הופך להיות נוזל שמרפא. כי זה הרגע שמרפא, הרגע שתמצית הדברים קיימת, אבל כבר הרלוונטיות שלהם למציאות היא לא קונקרטית. זה דימוי עוצר נשימה, הדימוי ההומאופתי הזה. מה שגורם לי להתחזק עוד יותר בהבנה שלי, שהתהליך הזה, שהוא כביכול הפקה, שהוא כביכול מתיש, והוא מפייסבוק וזה וזה וקאסטינג וחיפוש לוקיישן, הוא היצירה. זאת אומרת, זה לא רק רגע הצילום הוא היצירה, כל התהליך הוא היצירה. אני חושב שכל מה ש... אם אתה מסתכל במבט על רחב יותר, כל הדרך שבה האומן עובר משלב הלימודים שלו, זה חלק מהיצירה שלו, והדברים מתחברים אחד עם השני. הסדרות הקודמות מתחברות לתוך הסדרה הזאת, שזאת היא באופן טבעי מובילה גם לסדרת הצילומים הבאה שתבוא. על הדרך הזאת נדבר אחרי הפסקה הקצרה שנעשה עכשיו. מיד נשוב. שוב שלום לכם ותודה שאתם איתנו. אנחנו עם האומן, הצלם, עדי נס, לקראת תערוכה חדשה, פרויקט חדש שנקרא הכפר, ויעלה במקביל בתל אביב, בניו יורק ובפריז. ככה בסוגריים, עדי, דיברנו על, הזכרתי, כמו שכולם מזכירים, את אותו מחיר C של 250,000 דולר עבור צילום
אחד של הסעודה האחרונה, אמנם הכסף לא הגיע לכיסך, אלא האספן שקנה אותו. זה מבלבל? אתה היית צריך להחזיר את עצמך לקרקע מסוימת? קודם כל, זה היה דבר הדרגתי. זה לא שיש איזה רגע אחד שבו זה קרה, אלא שנה קודם הייתה מכירה של אותו דימוי בדיוק. ב-100 ומשהו אלף דולר, כן, וזה צמח. שלו, בוודאי, אבל בכל זאת אני יכול, אם אני מסתכל במבט על הקריירה שלי, אני יכול לומר שזה רגע מכונן בקריירה שלי, שבו אמרתי לעצמי, אני אומן במשרה מלאה. זה מה שאני עושה בחיים, זה יהודי, ואני כבר לא צריך לעבוד בעבודות אחרות, בתחום או לא בתחום, כי אני, כי זה מישהו אני. ובחיים שלי יוצר זה רגע מאוד משמעותי, שהוא מתחייב באופן מלא ליצירה שלו. אבל אני רוצה לדבר על תהליך שעבר לך במקביל, ובעיניי אני מרגיש שיש קשר. ההתרכזות הזאת בכפר, אחרי צבא ואחרי תנ"ך, בכפר, בפתיחות של הכפר. א', אתה בתקופה הזאת עברת בעצמך לגור בכפר, נכון? כן, אתה יודע, לפעמים אדם מתאהב באישה, ולפעמים אדם מתאהב בגבר, ולפעמים הוא מתאהב במקום. ובמקרה של הסדרת צילומים הזו, אני התאהבתי בנופים האלה, ולחצתי מאוד על בן זוגי, שהוא בן העמק, שהוא גדל במושב, לחזור לנופי ילדותו, למושב ילדותו, ושם להקים את ביתנו. אוקיי, ומה עושה לך הבאות? זאת אומרת, זה לקח כמה שנים, אני בטוח שהיו שנים שזה לא היה מובן מאליו, שאתה תהיה הבא, נכון? כן ולא. אני חושב שהגל העצום שעבר על הקהילה הגאה בשנים האחרונות, אני חושב שמאז שאני פועל בעולם האומנות, וזה קרה פחות או יותר במקביל, כשאני הייתי סטודנט לאומנות, לצילום בבצלאל, וזה לא היה כל כך מזמן, אני בסך הכל בן 46, עדיין החוק נגד משכב זכר היה תקף. נכון. והפרויקטים הראשונים שלי קיבלו חשיפה בשבעה ימים של ידיעות אחרונות, כי זה היה ייחודי, כי נגעתי בנושא טעון שלא מדובר. השינוי הגדול מאוד של הקהילה הגאה, מהרגע הזה שבו הומוסקסואלים היו צריכים להתראיין בתוכניות כאלה עם משקפי שמש ופאה, עד הרגע שבו יושב אדם כמוני וכמוך ואומר, יש לי גם ארבעה ילדים, הוא רגע מדהים ועצום, ומי יכול היה לדעת ולחשוב קודם, אפילו לפני שנים ספורות, שזה מה של המקום הזה. ואתה מרגיש שיש לך חלק במהפכה הזאת, או שליחות שעדיין אתה ממלא באומנות שלך? בהקשר הזה? אני חושב שמהפכות קורות בזכות פעולה של יחידים, ואנחנו ראינו את זה במהפכה החברתית שאנחנו עדים לה, שמתרחשת בימים אלה, ואנחנו רואים את זה במהפכות אחרות. בוודאי שגם המהפכה של הקהילה הגאה וההשתלבות שלה בחברה הישראלית, היא נוצרה כפעולה מיחידים של במאי שעשה סרט, איתן פוקס במקרה הזה, או עמוס גוטמן. אתה מדבר על יוסי וג'אגר. הרבה לפני יוסי וג'אגר היה... לא, אבל אני מדבר על יוסי וג'אגר, כי בפעולה של יוסי וג'אגר יש משהו שדומה לסדרה הכה מדוברת שלך, של החיילים. זאת אומרת, החיבור, הטעון, אז, אתה יודע מה? גם היום. של צבאיות, ישראליות, זהות גברית, צהל והומוסקסואליות. כי זה מה שאנחנו, זה מה שהוא מישהו שהוא האוטסיידר ומרגיש שהוא כביכול בעמדה שנותנים לו, שהיא עמדה מוחלשת, זה בדרך כלל מה שהוא עושה. הוא לוקח את המיתוס, הוא לוקח את החלק החזק כביכול של החברה ואומר, זה גם שלי ואני מתוך זה יכול לעבוד. הוא מקעקע את האלמנטים הכביכול ברורים של המיינסטרים או של החברה ועובד דרכם ואומר, זה גם שלי. החלום הזה של ארץ ישראל היפה הוא גם שלי. המיתוס הזה של החייל, החזק, הוא גם שלי. אני גם חלק ממנו. אני גם חלק מכל הדברים שקשורים לחברה הישראלית. היא גם שלי וגם לי יש זכות לחלום ולהוביל אותה למקומות שלי. עוד מקום שעשית את החיבור הזה, היה החיבור בסדרה של הנערים. שגם שם התכתבת כמובן, דיברת על זה קודם, עם הילדות שלך בקריית גת. ולקחת נערים שמהיומיום, מהסטריאוטיפי שלנו, אנחנו, ברור לנו, שרמז הומוסקסואלי יעליב אותם, יפגע בהם, ירתיח אותם, והעמדת אותם בהקשר הזה. אני חושב שאתה קצת מבלבל בין המילה הומוסקסואלי להומואירוטי. אוקיי, הומואירוטי טוב. הוא דבר שקשור לפוטנציאל של הדבר. הומואירוטיקה קיימת בכל מסגרת שבה יש גברים. הומואירוטיות קיימת בצבא, הומואירוטיות קיימת בשכונות, על מגרשי הכדורגל, בכל סביבה שבה יש חבורה של גברים, mm-hmm. קיימת האחווה, הרעות, ושהיא יכולה להיות גם ההומואירוטיות. Mm-hmm. ההומואירוטיות היא רק הפוטנציאל למעשה. המעשה הוא ההומוסקסואליות. זה לא בהכרח אותו דבר. אוקיי, אוקיי.
ובסדרה הזאת הלכת על, זאת אומרת, ניסית לבדוק את האלמנטים ההומואירוטיים. אני חושב שבכל סדרה זה גם קיים, כי האומנות שלי בעצם משקפת את מי שהוא אני, מכיוון שיש בי פנים שונות בזהות שלי, אני גם המזרחי, גם בנערת הפיתוח, גם הישראלי, גם היהודי, גם האומן שעושה ציטוטים לתולדות האומנות, אז כל הפנים האלה באים לידי ביטוי ביצירה שלי, וגם הקול הזה של ההומואירוטיות הוא רק אחד מתוך הקולות או מתוך הצבעים שיש על היצירה כולה, זה לא משתלט עליה. אז מה הפרויקט הבא שאתה רוצה לעשות? זה הסוד. אתה יודע כבר? אני יודע, כי הוא קשור לשינוי הגדול מאוד שעובר על עולם הצילום העכשווי, שינוי שקשור לשינויים של התקופה, להיעלמות של ניירות הצילום המסורתיים, להיעלמות של הטכנולוגיה שעד היום נגעתי בטכנולוגיה של צילום על נגטיבים והדפסה בחדרי חושך, למיידיות של הדימויים הדיגיטליים. אני יודע את הסביבה או את הזירה שבה אני אפעל, אני עדיין לא מסורטטת לי בדיוק הגבולות. אמרתי שגם יש לך חלומות על קולנוע. כן, יש לי חלומות גם על קולנוע. אני חושב שהיכולות ההפקתיות שלי והיכולת שלי לביים, והיכולת שלי והניסיון שלי בעולם הקולנוע והטלוויזיה לצורכי פרנסה, ששם ביליתי הרבה מאוד שנים, הם כולם הצמיחו לי איזשהם נוצות שבעזרת החלום הזה אולי יום אחד אני אעוף ואפרוס כנפיים. עדי נס, שיהיה בהצלחה עם הפרויקט הבא ועם הפרויקט שאחריו, ואני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. ותודה רבה לכם על הצפייה. להתראות.